שלום. אנחנו נדבר היום קצת על הרב אליהו, שבוע הבא, ההזכרה שלו, יום חמישי. קצת נדבר על, עליו, יש הרבה סיפורים, הרבה. אבל ספר לכם דווקא את הסיפור האחרון ששמעתי עליו. לא אחרון, אחד לפני. כי זה כל הזמן, גם אחרי שכבר הספר העשירי, ספר העשירי כבר נכנס לדפוס, עוד מגיעים סיפורים וסיפורים, תמיד הסיפורים הכי זה מגיעים בסוף. אז אתם רוצים לשמוע סיפורים מהסוף? סיפור אחד שהוא הכי לא מופת, אבל בעיניי הוא סיפור מאוד משמעותי, שגם אני נתקל בו לא אחת, הרבה פעמים נתקל בו, ואני אשתף אתכם בסיפור הזה, ואולי גם לכם זה יקרה פעם, אז תהיו ביקון. סיפר לי מישהו ש... קרוב, שכן של הרב, שהבן שלו הגיע לגיל 3, והוא, כמו רבים אחרים, הגיע לרב לחלקה. והרב, וזה, תמיד היה שם הצפוף, לחוס, רבי אנשים וזה, לא, פינה לו את הזמן, נכנס עם הבן שלו לחלקה, אבל הבן היה עייף כזה, ולא רצה לשתף פעולה, והחביא את הפנים בסינר של אמא שלו. ואז הוא אומר, הצעתי לרב, שכשהוא ככה מחביא את הפנים בזה, תבוא מאחורה, תגזור לו שערות, ויצאנו ידי חובת חלקה. גם תברך אותו תוך כדי שהוא זה. רב אמר לו, מה פתאום? חלקה צריכה להיות חוויה. שמחה של הילד. שהוא שמח, שהוא זוכר את הרב וזה. תבוא פעם אחרת. יחד עם הילד, נעשה לו חלקה, שישמח, שיהיה לו חוויה טובה. הוא אומר, או, הלכנו, ושוב, תיאנו זמן, קצת לא פשוט לתאם זמן עם הרב, תיאנו זמן פעם נוספת, והוא הגיע ועשה חלקה. והילד שמח, והכל היה מצוין, ונשאר לו חוויה. ולמה אני בוחר לספר לכם את הסיפור הזה שהוא הכי לא מויפת. יש לי את סיפור גם אחר כך שיפילו אתכם מהכיסאות, מרוב מויפת. אבל הכי לא מויפת שיש, כי זה הסיפור הכי חשוב. בעיניי, לרגע זה זאת אומרת. לרגע זה הסיפור הכי חשוב. מכיוון שזה סיפור שמראה שלא עושים מצווה על הילד. לא חוטפים פה מצוות. אלוקים, תחיה את המצווה, תנשום את המצווה, תביא את האור של המצווה, תביא את התכלית של המצווה, את הקדושה של המצווה. אני מספר את הסיפור הזה מכיוון שזה סיפור שמאפיין אין ספור סיפורים מהחיים שלי שהייתי ילד, שאף פעם הרב לא עשה את המצווה, ויאללה, מצינו את העניין, ותודה רבה, שלום. אלא תמיד ניסה להתחבר אל השורף של המצווה, אל המטרה, להיות עם כוונת הקדוש ברוך הוא במצווה. ודאי במצווה כזאת שהיא כמו מנהג, אבל זה לא, אפילו לא מנהג שכתוב בשולחן ערוך. זה סוג של מקום שהרזל אומר, נהגו האשכנזים לעשות חלקה בגיל 3, ומזה זה הפך להיות מנהג כללי, שיש לו הרבה משמעויות וכו' וכו', אבל הרעיון הוא, גם אם לוקח זמן, תעשה דברים מתוך שמחה, מתוך שלמות, מתוך, אל תעשה את הצד הטכני של המצווה. ויש לי לספר סביב הסיפור הזה עוד 1,000 סיפורים אחרים, אבל אני לא אלאה אתכם עכשיו 1,000 סיפורים אחרים, רק שתבינו שזה סיפור בעיניי מאוד משמעותי, אולי הוא מסביר את כל הסיפורי המופתים האחרים שנשמע בהמשך. כי כשאתה מתחבר לכוונה של המצווה, אז אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. נכון? זה העניין. אז אתה מתחבר לכוונה של המצווה, אז אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. אתה מתחבר לרצון הבורא, ולא רק לצד המעשי. ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אגב, איפה הפסוק הזה? הפסוק הזה לקוח
מספר ירמיהו, שהוא בא לתאר למה הגיע חורבן. כי אנשים קיימו את כל המצוות בלי הנשמה. בלי הקדושה שבדבר. בלי המתיקות שבדבר. בלי האור שבדבר. ולכן אנחנו, כשאנחנו מתפעלים על הגאולה, בשבת, בחגים, אנחנו אומרים, שמח נפשנו בישועתך ותאר ליבנו לעובדך באמת, נכון? מדברים על הגאולה. אז לא מדברים על הגאולה, לא אומרים, ריבונו שלנו תביא לנו גאולה. אלא מה אומרים? תשמח אותנו בגאולה, נכון? לא אומרים שנקיים מצוות, שיבנו אבינו בתורתך, אלא קדשנו במצוותיך, שנהיה קדושים באמצעות המצוות, כן? וכן על זה הדרך, כן? שים חלקנו בתורתך, לא שנלמד תורה, שהחלק בנשמה שלנו, שהוא זה שהשליחות שלנו, הצד המיוחד שלנו, השליחות שלנו בחיים, שים חלקנו בתורתך, שלא רק ירד עלינו גשם, והשמש תזרח לנו, ותשפיע טוב לעולם, אלא שנסבע מהטוב הזה, שזה יספק בנו, שנרגיש את הנחוש את הטוב הזה, שלא הטוב הזה יהיה טוב מעצבן, אוי, חבל שיש גשם, חבל שהשמש מחממת, וכן על זה הדרך, חבל שיהודים עולים לארץ, תופסים לנו את הדירות. כאילו, דברים כאלה, אלא... אז זהו, זה הסיפור, וזה... זה התכונה של הגאולה. התכונה של הגאולה היא לחיות, לחיות את המצוות. וזה מאוד מתאים לתורה של האריז"ל, של רבי שמעון, של הזוהר, שלוקחת את המצוות עם הנשמה. עם הנשמה, עם הרצון. אז זה הסיפור אחד ששמעתי. ועוד סיפור? כן, בבקשה. שאין רצון? רצון, אז נשארים בצד המעשי. כן עושים, אבל משתדלים להתחבר לרצון. לנסות לעשות מאמץ, השתדלות, להתחבר לנטילת ידיים. אני זוכר שבשבילנו נטילת ידיים, זו הייתה החוויה של החיים. למה? איך הרבה יש לנו נטילת ידיים? היה מביא לנו כלי של מים, ובחורף שלא היה ברז מים חמים כמו היום, אני אביא כלי של מים חותכים, כאילו מחמם מים, וזה לא כמו היום, אתה לחוס לכפתור ויש לך תוך שתי דקות מים חותכים. אלא כמו פעם, שהיית שם קומקום על הגז, וזה עד שזה מתחמם. הרב היה קם קודם, מרתיח מים, מאיר אותנו, בא עם כלי מים חמים וכלי מים קרים, ומערבב את זה כדי שיהיה ככה פושר בדיוק בחום ה... זה, והיה נתנו להרגיש, נראה לו, אבא, טיפה יותר חם, עכשיו בסדר, טיפה יותר קר, זה, בדיוק מה שאתה רוצה. יאללה, זה לך נטילה. זה היה חוויה. ככה, כל החיים. עכשיו אני אספר לכם סיפורון קטן, שכמובן שהילדים שתגדלו, גם עושה להם ככה נטילה. ויום אחד מספרת לי הנכדה שלי, שגם אבא שלה ככה עושה, זאת אומרת, הבן שלי ככה עשה לבנים שלו נטילה. זה כבר עבר לדור הזה, לדור הרביעי. המתיקות של המצוות, הלימוד תורה, בעיניים תמיד היה חוויה טובה. הרבה אנשים אומרים, ללמוד גמרא זה הכי מעצבן. אני מכיר את התחושה, פגשתי הרבה אנשים. לנו, כשאנחנו לומדים עם אבא, זה היה הדבר הכי כיפי שבעולם. הכי כיפי. עכשיו, יש סיפור אחד בספר, זה אפילו הסיפור שמתחיל את הספר, שמישהו שמספר, רב מספר שהוא היה ב... ישיבה תיכונית, בן 16 או 17, הוא מספר שהוא לא הלך לישיבה ולא רצה ללמוד וזה, ועשה שביתה וקיצור, עשה הכל הפוך. ואבא שלו היה מאוד מוטרד, והביא אותו לרב. ויגיד לה, תגיד לבן שילך זור לישיבה וזה. הרב אמר, חכה, בוא נשמע מה הבן אומר. אז הוא אומר, למה זה לא, מה? הוא אומר, זה משעמם, וזה לא מעניין, ואין שום כיף, וזה סתם מעצבן, וזה לא... כל הלימוד הוא הכי... לא רוצה, זה רע לי, ללמוד בישיבה. אז הרב אמר לו, למה? הוא אומר, זה לא מעניין. אז אמר לרב, אתה רוצה ללמוד איתי חברותה? הוא אומר, מה, אני אומר? לרב יהיה זמן ללמוד איתי... הוא אומר, כן, בוא נלמוד איתי חברותה, בוא נקבע יום בשבוע, לומדים יחד שעה חברותה. הוא אומר, והרב ישב איתו כל שבוע. שעה, לא כל החיים, כן.
הוא אומר, זה היה הלימוד הכי כיפי שבעולם. אותו גמרא, אותו זה, אותו רש"י, אותו תוספות, אבל זה היה מעניין. אני מספר לכם, אני גם למדתי ככה, זה באמת היה הכי כיף שבעולם ללמוד איתו. הרב היה עושה את הלימוד חי, איך זה היה חי, מעניין. אף פעם הוא לא היה אומר לנו, בלימוד, הסברה שאתה אומר היא שטות. למרות שלפעמים אמרנו שטויות, כן? לא נעים לומר, אבל קרה שאמרתי פעם שטות. אבל אף פעם לא אמר, אמרת שטות. אמר, אמרת משהו מעניין, בוא נבדוק. בוא נחפש מי אומר כמוך. היה הופך את הארון ספרים לחפש מישהו שאומר כמוני. והיה ככה, זה ערימת ספרים על השולחן, לחפש מישהו שאומר כמוני. אמר, אבא, חזרתי בי, לא, אני לא חזרתי, בוא נחפש. בסוף מוצא איזה משהו בערך דומה קצת, שאני לא יצא טיפש. כאילו זה היה ממש, סתם זה, סיפר אותו בחור, זה הפך להיות קצת חוויה, הייתי מחכה לשעה הזאת כל שבוע, ודרכה למדתי ללמוד בצורה מעניינת ומלאת חיים ושמחה. והיום, הוא אומר, היום אני רב, וככה אני מלמד את הילדים שלי, וככה אני מלמד את הקהילה שלי. זה סיפור, אגב, שמעתי, אני לא הכרתי את הסבא שלי, את אבא של הרב אליהו, הרב סלמן, לא הכרתי אותו, לא פגשתי אותו פעם, הוא נפטר לפני שנולדתי, אבל שמעתי מדוד שלי שככה סבא שלי היה מלמד. זאת אומרת, הוא סיפר איזשהו, זה סיפור, הוא מפורסם על סבא שלי, שהוא היה הרי בעל תשובה, גדל ב... נולד את בגדד, למד באוקספורד, משהו כזה מוזר, ותוך כדי הלימוד הוא גילה את העורף לתורה, ובסוף זכה להיות, זכה ללמוד קבלה בעומק, פירוש מאוד עמוק, ולכתוב פירושים על תורת הארי. ויש סיפור שמספרים עליו, שפעם אחת ישבו חבורות המקובלים בירופליים, בהילולה של הרשש, זה היה ידוע שזה הכינוס של כל מקובלי ירושלים, וכל אחד היה מביא, מביא לשם את השאלות שלו, ואת כאילו, את מה שמשך השנה, את החידושים, את השאלות, וככה כל מקובלי ירופליים היו מתכנסים לחבורה אחת, להתוועדות. אומר, וגם הוא היה שם, ועלתה איזו שאלה, ושלא, שכל ה... בית מדרש, במקום להתאחד סביב תשובה, אף אחד לא הייתה תשובה, ולאף אחד לא מצא פתרון, והוא לא השתתף בדיון. הוא רק ישב, שמע והקשיב, ובסוף אמרו לו, נו, חכם סלמן, מה אתה אומר? אז הוא אמר, במקום תשובה, אני מציע לכולם ללמוד איזה קטע בזוהר. שאלו אותו, אז פותחים את הקטע בזוהר, והוא לומד את הקטע בזוהר ומסביר אותו, ואז מישהו אומר לו, רגע, לפי מה שאמרת, אין בכלל שאלה. וכולם ככה הסכימו שאין בכלל שאלה. אז אמרו לו, למה עשית ככה? אז הוא אומר, בגדול, מה היה הרעיון? במקום, אתה שואל ואני עונה לך, אני נכנס בתוכך להבין מאיפה השאלה באה, מאיזה הנחת יסוד השאלה צמחה, ואולי איזה הנחת יסוד שאתה מניח כנתון, היא אולי אחת מהן מוטעת, ולכן השאלה מגיעה. אז בואו נטפל בשאלה, בהנחת היסוד, על השאלה מעליה נופלת. אז שמחתי לשמוע שגם הסבא שלי ככה היה עושה. אז זהו, זה הדבר הכי טוב. כאילו, במקום... להיות זה שעונה תשובות, תגרום לשואל להבין את התשובה מעצמו, שזה הרבה יותר טוב, כי זה שלו, זה לא שלך, לא אתה אמרת לו. ובאמת, זה הלימוד של ימות המשיח. כתוב שימות המשיח, לא ילמדו איש את רעהו לדעת את השם. כי כולם ידעו אותי מקטנה ועד עולם, אז מה כן יעשו? ילמדו באופן הזה. כאילו, גרמו לך להציף את התשובה מתוכך. בסדר? אז ככה תלמדו את הילדים שלכם. אם תרצו לגדל ילדים של ימות המשיח, ככה תגדלו אותם. תציפו את התשובה מתוכם. ככה סבא שלי לימד את אבא שלי, ככה אבא שלי לימד אותי, ואת הסד הזה,
אני מעביר לכם במתנה. זה לא קל, אבל זה שווה. כי את זה תמיד תזכור. וכשתעשו ככה, אז אתם תראו יום אחד שגם הנכדים שלכם עושים אותו דבר. כי זה אמיתי, אז זה עובר מדור לדור. בסדר? סגור? עכשיו אתם עושים איזה מויפת אחד? או עוד איזה סיפורים כאלה. תבחרו מה שאתם רוצות, יש הכל. מויפת, יאללה, יש לי איזה מויפת טוב. יש איזה... יש הרבה כחול אשר על שפת הים. יש סיפור שהוא... ששמעתי אותו הרבה פעמים. שוב, זה סיפור שהגיע אליי רק אתמול, היום. היום, והספיק עוד להיכנס לספר. תראי כזה, הסיפור האחרון שנכנס לספר ברגע האחרון. סיפר איזה יהודי אחד, אומר, אני גדלתי בצרפת והייתי רקדן. בכלל לא קשור לדת, למצוות, לקדושה, לשום דבר. כלום, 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 שום דבר. ממש שום דבר. הייתי שותף, שחקן, בכל מיני סרטים. כאילו עולם הבוהמה של צרפת, שזה הכי לא בקודש. ופעם אחת הוזמנתי להופיע באיזה סרט בארצות הברית. אני הגעתי לשם, ונתחברתי לאיזו קהילה קצת בעלי תשובה. ולאט לאט התחלתי להניח תפילים מדי פעם, אבל אף פעם לא שמרתי שבת, והיינו עושים שולות שבת ביחד, ואחר כך הייתי נוסע הביתה. ובקיצור, יום אחד מגיע השבת הראשונה, שאני שומר אותה, איזה אחד החברים אמר לי, אולי תעשה, תשען אצלי בבית, במקום לנסוע הביתה אחרי סעודת ליל שבת. אמרתי, וואלה, בסדר. הלכתי לישון אצלו, ולמחרת החלטתי לחזור הביתה ברגל, שזה חתיכה דרך. אמרתי, הדרך היא לנסוע דרך, ללכת דרך איזה מנהרה. זה שם מנהרה מתחת לכביש. והייתה מנהרה, וזו הייתה שבת הראשונה ששמרתי, ראשונה ששמרתי בחיים. ובמנהרה, ככה, מה שמאיר זה האור של המכוניות, שעוברות מדי פעם. והיה איזה רגע שהמכונית לא עברה, ואני שומר שבת, אז אני לא מדליק אור. ואני שומע שיש איזה כל מיני הומלסים שם מתחבאים באיזה פינה, והם אומרים, וואו, הנה איזה יהודי. ואופו פה כבר... ואני מתחיל לרוץ, ואני שומע את המרצים אחריי, ועוברת איזו מכונית, וטיפה מהירה, ואני כאילו ממש בהתמודדות על השבת הראשונה של החיים שלי, שאני שומר אותה. ובלילה אני יושן, ואני חולם שאני מגיע לבית דין של מעלה. ובבית דין של מעלה דנים אותי, אומרים, לא, אוכל לא קשר, כל מיני, כל החוויות של החיים שלי, הלא טובות. ומעלים את השבת הראשונה שאני שמרתי, כנגדה, וזה לא עומד במשקל. ואני מגיע לבית דין של מעלה ואני רואה דנים יושבים, ובראשם יושב איזה רב שאני בחיים לא ראיתי אותו. והוא אומר, הוא יביא עוד הרבה אור לעולם, הוא יביא עוד הרבה שמחה, ניתן לו זה. בקיצור, הוא מדבר בשבחי, ופשוט נאבק למעני. ויוצאת ההחלטה שאני זכאי ואני צריך לגדת את זה. לרדת לעולם, להמשיך את החיים שלי בעולם, ואני מתעורר בבוקר ככה שטוף זיעה, ומהחלום הזה, איזו חוויה כזאת שרבנים שאף פעם לא הכרתי. ואני מחליט לעלות לארץ ישראל. עולה לארץ ישראל, מגיע לירושלים, איכשהו מגיע לרב, רואה את הרב, והרב אומר לי, הכל בסדר, אתה פה, אל תפחד. אז זהו. אגב, סיפורים כאלה שמעתי הרבה פעמים, מהרבה אנשים, שראו את הרב, השני כרב בבית דין של מעלה. סיפורים, שאתה פשוט מצמרר לשמוע אותם, מאנשים שחוו את החוויה הזאת, זה פשוט מדהים, מדהים.
והיו כמה פעמים שהרב אמר לבן אדם, כאילו, המשיך איתו את השיחה אחרי, כאילו, מה שהיה שם, המשיך איתו את השיחה פה. פעם אמא שאלה אותו, מה זה, זה נכון הסיפורים האלה? אבל אז, בעברית. אבל היא אומרת לו, מה, אמא שלי לא הייתה פריירית. הייתה אריה, לביאה, זאת אומרת. היא אומרת לו, מה, תספר לי מה זה, את אומרת לזה. תספר. מה זה בנין של מעלה? אז הוא אמר לה, מי יכול לדון? רק אנשים שמכירים את החיים בעולם הזה. מלאכים לא יכולים לדון אנשים. הם לא מכירים את ההתמודדויות, הם לא מכירים את היצרים, הם לא מכירים... רק אנשים שהם בעולם הזה, שהם נקיים. הם יכולים להיות בית דין של מעלה. ובאמת, בית דין של מעלה זה כמו שהקדוש ברוך הוא לוקח את אברהם ואומר לו, אברהם, מה נראה לך לעשות עם סדום? נכון, ככה מתחיל התורה, עם הסיפור של הקדוש ברוך הוא שהוא אומר לאברהם. זה דוגמה. או שקדוש ברוך הוא אומר למשה, תשמע, עזוב אותי, אני אין לי כוח של העם הזה, מעצבנים אותי עם העגל והרגלים והזה. הוא אומר, לא, מה פתאום, איזה, נלחם בשבילהם. למה נלחם בשבילהם? כי הוא מכיר אותם, כי הוא אוהב אותם, כי... כמו אבא, כאשר יישא אומן את היונק, נכון? אז הוא יכול להיות, כאילו, שותף לקדוש ברוך הוא ולדון את העולם. כי הוא אוהב אותם, הוא אוהב את התורה, הוא אוהב את הקודש, והוא אוהב את זה, והוא אוהב את זה, והוא יכול לדון. מי שלא אוהב אותם, לא יכול לדון. מי שלא אכפת לו מהם, לא יכול. מי שלא מסנגר עליהם, לא יכול. בסדר? עוד סיפור אם אתה רוצה? סיפר לי חבר. שהוא מלמד בישיבה בירושלים. תמיד חכם רציני, רב רציני. הוא סיפר לי שהוא התחתן בגיל מאוחר, וקצת אחרי החתונה, הוא לא הלחם חלה בסרטן. הוא ממש קצת צעירה וזה, עד שזכו להתחתן, הלך לבית חולים, פה לבית חולים שם, אמרו לו, אין מצב. כל לא בסדר, זה סיכוי קטן וזה. בא לרב, הרב אמר לו, מה? אמר, אף אחד לא מוכן לנתח אותי. אף אחד לא מוכן לנתח אותך? אבל יש איזה רופא אחד מתלמד צעיר, ורק עכשיו קיבל את הנייר. הוא מוכן, אמר לו, תביאו לנתח אותך. הוא לא הרב, איזה ניתוח מוח, מה? הוא, יש אחד שמוכן? שהוא ינתח אותך. הרב אמר דבר כזה, אמרתי, בסדר, הרב אמר, זה ניתוח מוח, אתם מבינים לבד שזה לא חתיכת סיפור פשוט, ולא אספר לכם איך עושים את זה, כדי שלא תתעלפו. אבל זה, השם ירחם. ואותו ניתוח, אותו מנתח, צעיר, מתלמד כזה, רק חדש, קצת הניתוח והצליח, הוא התרפא. אבל זה כאילו התחלה. מרברנו, נולדנו ילדים וזה, ועברו כמה שנים, והגידול חזר. הלך לבית חולים, אמרו לי, תשמע חביבי, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי. פשוט אין שום סיכוי, זה הכל עבוד. זהו, תיפרד מהאישה, מהילדים וזה. לא יודע, לא, לא, קורה. אומר, ו... הלך לרופא הזה, לרופא, אמרו לי, אין, לא רופא כזה, לא. זה במקום כזה שאין שום, אין מה לעשות, זה כאילו עבוד, זהו. אומר, ובאתי לרב, והרב, אני מצייר את התמונה, איך זה היה. היה בחדר שלו, אני מכיר את החדר שלו, הרב ישב, והיה עסוק באיזשהו ברור, נושא הלכתי. כשהרב היה עסוק בברור, נושא הלכתי, אז... היית יכול לבוא עם קופרסור לידו ולהפעיל, והוא לא היה שומע. הוא לא היה כל כך כזה, הוא היה ככה, יכול שעתיים, שלוש, להיות מרוכז, שום דבר הוא לא רואה, שום דבר הוא לא שומע. אלא אם כן, אם יש לי אומרת לו, פעמים, כן. בקיצור, הוא אומר, הרב ככה היה כולו מרוכז וזה, ופותח עוד ספר, מביא עוד ספר, וזה, ופותח, והיה ככה נוצרת לידו, זה
גובעת מימין ומשמאל, גובעות שם איזה ערימות ספרים, אתה רואה פתאום ככה איזה 20 ספרים פתוחים על השולחן, אחד על השני, והרב תופס ראש בכולם, ובוא נכנסתי לחדר והרב היה בדיוק במצב הזה, ואני כולי מוטרד עם הבעיה של, כאילו הרופאים אמרו לי, זהו, תפרד מהמשפחה. ואז המזכיר שלו, הרב שמואל זעפרני, אומר, הרב, נמצא פה הרב דוב. נמצא פה. הרב ככה מרים את הראש, כולו ככה עוד תפוס במזלת בגמרה. אומר לו, הרב, כך וכך הרופאים אמרו לי, מה לעשות? אז הוא אומר, הרב מסיט את הראש ממני, מסתכל על הספרים, מסתכל על הספרים של הקיר. אגב, את התנועה הזאת שאני מספר לכם, אני מכיר. הרבה אנשים סיפרו לי את ה... גם סיפרו לי שהם היו נכחים בתנועה הזאת. אבל אני מכיר אותה, רב עשה ככה, מסתכל על ארון הספרים, אומר אחרי זה ככה, 20-30 שניות, חצי דקה, הוא אומר לי, אין לך כלום. הכל בסדר. הרב, הרופאים, אין לך כלום. לעשות בדיקות? אני לא... אם אתה רוצה, למה לא? אבל בשביל מה? אבל הם אומרים שאולי כימותרפיה ואולי הקרנות, אומרים לו, לא, זה כואב, זה לא כדאי, בשביל מה לך? אומר הרב, אבל הם אומרים, אבל אין לך כלום, אומר. אז ללכת לבדיקות? אם אתה רוצה, תלך. כאילו, לא מבין את השאלה שלך. אמרת לך, אין לך כלום. אבל לפני כמה שעות קודם, או יום קודם, שמעתי שהפוך. טוב, מה אני אעשה? אני יוצא מהחדר של הרב, ואני כולי... פה, שם, שם, פה. טוב, אמרתי, מה אכפת לי, ללכת לבדיקות, אני לא עושה... טוב, אני למחרת הולך לשער הצדק, מומחים, זה אחד בית החולים הטובים בארץ. ללכת לבדיקה, והם עושים לי את ה-MRI וצילום מוח וזה. ואני רואה איזושהי תנועה של רופאים, נכנסים, מוצאים, מסתכלים במסמכים, ואני מבין שיש שם איזו התרחשות. אני שואל, מה קרה? אמרו לי, עוד מעט, חכה דקה וזה, ועוד רופאים, מנהל המחלקה מגיע וכולם וזה, פה ושם. אז מנהל החלקה אומר לי, תשמע, אין לך כלום. אני אומר לו, מה? מה אמרת? מה אין לך כלום? לא, אבל לפני מה אמרת לי שזה הכל עבוד ואין לי מה, צריך להתפרד מה... כן, אבל תסתכל על התמונות וזה, והפה והשם. אבל אמרת לי ש... אומר, תקשיב, לא יודע מה אמרנו, מה לא אמרנו. נקי, עכשיו הכל בסדר. אמר לו, ידעתי. אמר לו, איך ידעת? סיפר לו את הסיפור עם הרב אליהו. סיפור, אני שמעתי את זה מהבן אדם בעצמו. הוא אומר, תשמע, זה... עכשיו, אני מכיר סיפורים כאלה, זה לא סיפור כמו שאני שומע ככה באופן הזה. זה מופלא. זה מופלא. איך זה יכול להיות דבר כזה? אני אגיד לכם, הדבר שאני אגיד לכם עכשיו הוא עליכם. הוא עליכם. הוא לא על הרב. הוא לא רק על הרב. הוא על הרב, אבל הוא גם עליכם. מאיפה החוכמה שיש לבן אדם? מאיפה יש לנו חוכמה? אז יש ברכה שאנחנו אומרים אותה, שכתוב מי שרואה חכם מחכמי אומות העולם. גוי, חכם, איינשטיין, איינשטיין יהודי. נגיד, לא יודע מה. שרדינגר, אחד גרמני, בסדר? חתן פרס נובל. כל מיני, בסדר? אז מה הברכה שמברכים עליו? ברוך שנתן לחוכמתו לבשר ודם. כאילו, החוכמה של השם, הוא שם בבן אדם את החוכמה שלו. כשלוקים ברא את האדם, אז הוא נתן חוכמה שלו, כי השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. הוא נותן חוכמה לבן אדם. כמו שהוא נופח בו נשמת חיים, הוא נותן בו חוכמה. מה שיושב פה, כן?
לא החומר, בוודאי גם החומר, אבל החוכמה, זה ממנו, פשוט, לא צריך. אנחנו טיפה התבוננות. תשקף לנו את המשפט הזה, אבל ברור. ומי שרואה חכם מחכמי ישראל, מה הוא אומר? ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. בשונה מהחוכמה הראשונה שזה נתן, פה זה חלק. מה ההבדל בין נתן לחלק? פשוט, כן? אם יש לי תפוח, ואני נותן אותו למישהו, נתתי אותו. אבל לפעמים אני נותן, זה תפוח למישהו וחצי חצי. התפוח עכשיו של שנינו. כן, אז אולי בתפוח, תגיד, אני אחנוק אותו שתיים, אז הפכנו את זה שוב לחלק, נגיד גביע, בסדר? אני אומר לבן אדם, לא תיקח את הגביע, אלא שנינו יחד שותפים בגביע. אנחנו חולקים באותו גביע. זאת אומרת, אלוקים שותף בחוכמה שנמצא בתוכנו. זה חלק מחוכמתו ליראיו. כאילו זה עדיין שייך לשנינו, החוכמה שיש לך. מה זה יותר מנתן? שזה חי. כן? זה לא איזה חוכמה שהייתה ועכשיו אצלך ואתה עושה איתה מה שאתה רוצה, לטוב או לרע. אלא זה מחובר כל הזמן. לכן זה יראיו שמרגישים אותו וחווים את השם כל הזמן. ברור? אז אם השם יודע, אז גם אני יודע. כי החוכמה שלי היא שותפה יחד איתו. אז אם הוא יודע, אני גם יודע. זה נביא, כן? אבל זה לא רק נביא, חכם עדיף מנביא. למה חכם עדיף מנביא? כי חכם הוא מחובר. נבואה היא נגמרה בזמן חורבן בית, חורבן בית שני. או חורבן אפילו בית ראשון, תחילת ימי בית שני, סוף הנביאים, חגי זכריה ומלאכי. אבל כתוב, פסקה נבואה מנביאים, ומן החכמים לא פסקה. הנבואה נשארה, שנאמר, ונביא לבב חוכמה. חכם, יש בו משהו נבואתי. וזה נכון לגבי כל אחד מאיתנו. כל מי שזוכה להיות יראיו, אז לוקים, חולק איתכם את החוכמה שלו. כדאי, אה? כדאי. ממש כדאי. איך מגיעים לזה? מאוד פשוט. לא, כאילו... כשאנחנו יושבים ולומדים תורה, והתורה היא חלק מאיתנו, אז יש בנו חוכמה אלוקית שנמצאת בתוכנו. אז כשהחוכמה האלוקית היא הופכת להיות הווייתנו, ולא איזה משהו צדדי. בביטוי של הגמרא הזה, תורתו קבע ומלאכתו ארעי. זאת אומרת, הוא חי את החיים, אבל הדבר הכי קבוע באישיות שלו זה, זה תורתו. זה אז הוא רואה את ההווה, הוא רואה את העבר, הוא רואה את העתיד, הוא מחובר, קוראים לזה היום, בקו ישיר, אונליין, כן? הרב, לכן יהודים חכמים יותר? מה? בוודאי. בוודאי. לכן שלמה הוא הכי חכם מכל אדם, כי הוא הכי... המקדש בימיו הזה, זה הסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים כל הזמן. או כשבצלל שבונה את המשכן, שזה שוב מחבר השמיים וארץ, אז זה מתמלא חוכמה כל הזמן. זה שופע חוכמה כל הזמן. וזה כל הזמן כמעיין מתגבר, וכן הראשון לא פוסק. אגב, זאת הברכה. כל מי שלומד תורה, נשמע, זוכה לדברים הרבה, והמשנה במסכת אבות מונה שם הרשימה של דברים, ומסיימת, ונעשה כמעיין מתגבר, וכן הראשון לא פוסק. כי זה כל הזמן נובע בתוכו, כל הזמן. כל הזמן זה חידושים, ודברי תורה, ותובנות חדשות. והאריז"ל כתב שעיקר הלימוד של האדם זה בשביל זה. בשביל מה באתם לעולם? לא בלשמוע את השיעור, לשמוע את השיעור שלי. אלא בשביל שתשמעו את השיעור, תתמלאו בתורה, ואתם תתהפכו להיות מעיין המתגבר ונער שאינו פוסק. בשביל זה האדם בא לעולם. כל מה שאתם מקבלים עד עכשיו זה כדי ליצור את התשתית שבסוף תפעיל אתכם להיות מעיין מתגבר
ונער שלנו פוסק, וכל הזמן מחוברים לחוכמתו, לחלק מחוכמתו ליראיו. צריך בשביל זה להיות ירא שמיים, וצריך להיות בשביל זה איש תורה, וכו'. הרב, גם נשים כאילו צריכות ככה? ודאי שגם נשים. היו בעם ישראל נביאים ונביאות. 60 ריבון נביאים ו-60 ריבון נביאות היו בעם ישראל. ברור. זה... ויש אפילו תכונה בנשים שהן טיפה יותר קרובות לאותם דברים. שנשים היו ראשונות במתן תורה. במתן תורה היה כולו מעמד נבואי. והם היו לאנשים תחילה. ודאי, מה זה? כאילו כמה האישה שהיא כבר לא בשנת מדרשת צריכה... כל החיים שלה. כל רגע. ללמוד, כאילו. כל רגע, כל יום, כל היום, כשהיא ישנה, כשהיא קמה, כשהיא... כל רגע. היא כל מה צריכה להיות עסוקה באור, בתורה, בדבר השם. בוודאי שהיא מחזיקה את הילד שלה ביד שלה. היא אומרת, וואו, איזה צלם אלוקים, איזה קודש, איזה אור, איזה מתיקות, איזה נשמה. איך קוראים לילד? נשמה מתוקה. לראות בכל אחד נשמה, לראות בכל אחד את הנשמה שלו. אבל לא רק לראות בבעלה, לראות בשמש הזורחת, לראות באוכל, לראות בכל החיים. אבל הרב דיבר על לימוד. זה, לא. זה חלק מהלימוד. זה יישום של הלימוד. זה חלק מה... זה... תן דוגמה. כתוב, וילך אברהם הלוך ונסוע הנגבה. נכון? אברהם נכנבא לארץ ישראל, ובדרך הוא הולך לכיוון דרום. הפסוק הזה זה תורה? כשאדם קורא את הפסוק הזה בתורה, זה תורה? פשוט, כן, נכון? זה פסוק בתורה, אם אדם קורא את זה, אולי מטרה, נכון? סתם, לקחתי פסוק. וילך אברהם הלוך ונסוע הנגבה. אברהם נסע בארץ ישראל לכיוון דרום. בסדר? אם אדם קורא את הפסוק הזה, הוא למד תורה? ודאי, פסוק בתורה. ולבן אותו והבין אותו ולמה וכו', בסדר? וכשאברהם נסע, אז הוא למד, אז זה גם, זה פחות מלמוד, שהוא עשה את זה בעצמו. זה פחות מלמוד תורה שזה... כשאדם קורא, ושב השם ללקוח את שבותך וירחמך. אז זה תורה, נכון? קיבוץ גלויות. כשהוא בעצמו לא לארץ, זה לא תורה. זה יותר תורה, לא? כשהוא מיישם את זה בפועל ממש. כשבחינה זה הדרך, יש הרבה דברים שאנחנו עושים אותם, שהם תורה, כן? אנחנו בונים בית בארץ ישראל, זה תורה. שאנחנו יולדים ילדים, זה תורה. שאנחנו חיים חיי קודש, זה תורה. שאנחנו לומדים תורה, זה תורה. ברור. כאילו, אתם יודעים שכתבים עליהם ספר, ואז אנחנו שומעים את זה תורה. ספר, התורה זה לא רק מה שכתוב בספר שאנחנו קוראים אותו. יש לנו חיים, אנחנו חיים את התורה, זה תורה. זה ממש תורה. אז היותנו בארץ ישראל זה תורה, לשבת בבית המדרש זה תורה, להאיר פנים זה תורה, לחשוב מחשבות טובות זה תורה, להתחתן זה תורה, להביא לילדים זה בטח תורה, לבנות בית זה תורה, תורה ולהרבה דברים, וללמד תורה זה תורה. אנחנו חיים. כל הווייתנו היא חלק מחוכמתו ליראיו. ועוד סיפור שצץ לי בראש, יש הרבה, כן? אבל זה חלק מהנקודה של לחיות את התורה, להיות ירא שמיים. כאילו לראות את השם בכל מקום. עכשיו הסיפור על הרבנית. לרגע זה הסיפור על הרבנית. סיפר את הסיפור הזה חיים סביסה. חיים זה היה אחד המזכירים של הרב אליהו. הרב היה כמעט פעם בשבוע, פעמה בשבוע, נוסע לכל מיני מקומות בארץ לתת שיעורי תורה. ולפעמים זה היה מקום רחוק, אז הרב היה חוזר מאוחר. הוא אומר, פעם אחת חזרנו בשעה מאוד מאוחרת. היה אולי אחד וחצי בלילה. והרב הוציא את המפתחות מהכיס, שם בדלת, מה לפתוח את הדלת, תיכנס לבית. עכשיו, הרב היה... היה לו הרבה דברים שהוא היה חכם בהם, היה לו משהו גאוני, שאני לא יודע איך עושים אותו עד היום, לפתוח את הדלת בלי שהרבנית תשמע. לפעמים שאתם פותחים דלת, זה קליק כזה, נכון? כשהגעת לקפיץ, זה פק, כזה קופץ וזה פק. אז הרב היה יודע לפתוח דלת באופן שאין את הפליק הזה. אני ניסיתי כמה פעמים, לא הצלחתי. נסו, אולי תצליחו אתם. בקיצור, הרב שם את המפתח בדלת, הוא בא לפתוח את הדלת כדי שהרבנית לא תתעורר חלילה באמצע הזה, ומסתבר שם, בצד שני, תקוע המפתח, הרבנית שכחה, ואז מה הרב, מה צריך לעשות? צלצל, לדפוק, תתעורר הרבנית. אז הרב אמר, תביא לי כיסא.
אמר, אני אשב וחכה עד שתתעורר, יד הפתח של הבית. אחת וחצי בלילה. אמרו לו, הרב, אולי אני אצלצל? לא. אולי אני אדפוק קצת? לא. אל תעיר את הרבנית, מה? היא עייפה, היא עבדה כל היום, היא זה. הרב, אתה צריך לקום בוותיקין עוד שלוש שעות, ארבע שעות. לא, אני אחכה, לא יקרה כלום, אני אשב פה, אלמד משהו. טוב, אנחנו חושבים מה לעשות, אולי להביא איזה פורץ, אולי זה, אנחנו ככה מספר לי חיים, כל ה... ולא רצינו להשאיר את הרב. והרב ישב שם, בין חצי שעה, שלושת רבע שעה, ואחרי שלושת רבע שעה ערבית מתעוררת, וואי, אולי הרב הגיע וזה, והמפתח, היא באה, פותחת, והרב שומע את ה... אתה מתקרבת לדלת, הוא קם מהכיסא, הם לוקחים מונות, תקחו את הכיסא, הם מרחקים את הכיסא, והרב דופק בדלת, היא פותחת, היא אומרת, סליחה, לא חכית, לא, לא, זה בסדר, ממש עכשיו הגענו. חשבתי שחכיתם בחוץ. זה הסיפור. ככה הרב. ככה הרב היה מתנהג, זה היה קבוע אצלו. לא, הרבית בידי, הרבית אתה בדרך כלל, אמרתי לכם, לביאה רצינית. אבל לפעמים קורה הפעה שלו עוד כלב בחיים. וככה הרב היה מגיב. טוב, שמעת את הסיפור? לא, עוד על הרבנית. בסוף זה... יש לי מיני סיפורים על הרבנית, אבל אני רוצה לספר לכם. עכשיו השאלה היא, מה אתם עושים עם הסיפור הזה? כשזה יקרה לנו, מה נעשה? לספר את הסיפור הזה לידי לפני השנה, זה כיף, נכון? אפשר לעשות לנו אפילו קומיקס וגם יצא בסדר גמור, כן? מטרת הסיפור, כשזה יגיע אלינו, נעבור את שני המבחנים, יש פה שני מבחנים, מבחן אחד לא להעיר את הרבנית, מבחן שני לא לעשות לה פרצוף חמוץ. פעם הבאה, אל תשים את המפתח בדלת. כן? לא, זה היה מבחן. זה לא ש... אל תעשה לצער. יש הרבה סיפורים על הרב הרבנית, אפשר לכתוב על זה ספר שלם. הרב היה בקיא בכל הספרים שלו. כאילו בקיא, כל פעם שהרב היה לומד עם... הרבנית הייתה מעבירה שיעורים, והרב היה לומד איתה לקראת השיעורים שהיא מעבירה. כן? וכל פעם שהייתה שואלת איזו שאלה, אז הרב היה מוציא ספר מהארון, פותח, בדרך כלל פותח בום במקום של הזה, ומצביע בדיוק על השורה ומראה לה, ואיך הייתה מכינת השיעור. והייתה אומרת לו, איך אתה זוכר את כל הספרים האלה בעל פה? הוא אומר, מה את חושבת? אני לא... את... כל הזמן תורחת על הבית, מארגנת את החשבון בנק, ואת האוכל, ואת הסעודות, ואת זה, ושיעורים את מעבירה וזה, ואני, מה יש לי על לעשות? כלום. אז איך אני לא יודע את הספרים? זה היה המשפט שלו. כאילו, מה יש לי לעשות? את עושה הכל, אז אני... אז מה אני... לפחות הספרים אני יודע מה כתוב. הוא לא היה נותן תחושה לאף פעם ש... שהוא כזה. לא, נותן תחושה. היה... עוד סיפורים? יש מיליון. האמת, כל החיים שלו היה סיפור אחד גדול. זה היה סיפור... סיפור גדול. ממש סיפור גדול. אני ככה נזכר בסיפור אחרי סיפור, אז... עוד סיפור מהספר, סיפרה לי המזכירה שלו, קוראו לה נעמי. היא סיפרה לי ש... הסיפור ממש... מרתק, היא אומרת, יום אחד הבת שלי נסעה לארצות הברית וקצת חיפשה את עצמה. בתוך כדי חיפושים שהיא חיפשה את עצמה, הציעו לה ללכת לאיזה גוי שהוא קורא בקפה ובבדולח וזה, וכל מיני קלפים. יודע ככה, יהיה לך הבת לאותו גוי. הוא סיפר לה את כל החיים שלה. את העבר שלה, את ההווה שלה, ואת העתיד שלה. סיפר לה הכל, מה ש... כאילו קרא אותה כמו ספר. והיא הייתה מאוד נסערת, התקשרה לאמא שלה וסיפרה לה. היא אומרת, אמא שלה, היא סיפרה לי, נעמי סיפרה לי, האמא,
היא אמרת לי, הרגשתי שזה לא טוב. משהו לא בסדר פה. לא יודעת להגדיר לעצמי, לא מה לא בסדר, הגול כאילו אמר לה הכל, והכל היה נכון וזה. הרגשתי שזה לא, משהו פה לא טוב. והלכתי לרב, אמרתי לו, הרב, כך וכך. הוא אמר, אוי ווי, מה היא עשתה? מה היא עשתה? הרב, אז היא אומרת לו, תעשה משהו. אז ככה הרב עוצם רגע את העיניים, אומר, אני אברך אותה, ותשכח כל מה שהגוי הזה אמר לה. במיוחד לגבי העתיד. שתשכח הכל. ובאתי לבת שלי וסיפרתי לה איזה. זהו. מיד התחזקה והתחתנה והקימה בית וילדים, והפוך ממה שאותו גוי אמר לה. וחזרה למסלול תקין של חיים. והנה אחרי כמה שנים, אולי 10 שנים, שלוחן שבת, מישהו שאל, האם יכול להיות שכל הקוראים בקפה והחוזים בכוכבים והאלה בקלפים יודעים את האמת או לא יודעים את האמת? ואומר בשולחן, כולם היו וגם היא הייתה. אז אמרתי לכולם, בטח, כמו שהיה עם פלונית. אתם זוכרים? אמרנו, כן, כל הילדים זכרו חוץ ממנה. היא אומרת, למה אתם מדברים? ואת לא זוכרת? מה פתאום? את היית אצל? לא הייתי. כולם אמרו לה, כן היית. כל המשפחה קרה, כן היית. כולם היה. היא אמרה, לא נכון, לא הייתי. לא היה. ואנחנו אמרו לה, היה. ופתאום כולם שתקנו. ראינו בחוש איך הברכה של הרב עבדה. נשכח לה הכל. בגלל שנשכח לה הכל, אז היא ניהלה את החיים שלה נכון, לא כמו החוזים בכוכבים האלה. זה ממש אסור. כן. ואם זה מישהו שנגיד הוא דתי, הוא פשוט נגיד הוא אומר לי דברים על השם שלי בגימטריות, ויכול, כאילו יש לך כישרון בכך וכך, יש לך יכולת בכך וכך, בעתיד את התסכית, כאילו, זה גם לא בסדר. זה תלוי אם זה מחובר לקדוש ברוך הוא או זה מחובר לכוכבים. יש בעולם שני מהלכים. יש מזל ויש ישראל מעל המזל. המזל זה עולם הטבע, כן? ויש אפשרות להיות מחוברים. התורה אומרת, תלכו למעוננים ולמנחשים, כי לא כן נתן לכם אשר מלככם. נביא מקרבכם, מקרב אחיכם, נקי מהשם כמוני. זאת אומרת, אתם צריכים להיות מחוברים לשורש החיים, ולא למהלך הכוכבים, שזה המהלך של עיגול. זה נקרא עיגולים ויושר. עיגולים זה עולם הטבע. אנחנו חיים בתוך עולם הטבע. אבל אנחנו חיים בתוך עולם הטבע עם חיבור לאינסוף. ואנחנו לא צריכים את העתיד לדעת מעולם הטבע, אלא מעולם האינסוף. כי זה התכונה שלנו. הסולם מוצב ארצה וראשה מגיע השמיימה. ולהתפלל בכל תפילה אל האינסוף, ולקבל שפע בכל תפילה מהאינסוף. ללמוד תורה כל פעם מהאינסוף, ולהתחדש, להיות כמעיין המתגבר, כל פעם מהחיבור לאינסוף, ולא מהחיבור למעגל שיש לו תחילה וסוף. זה הנקודה. לכן אנחנו לא חיים לפי חוזים וכוכבים, ולא לפי קוראים בקלפים, ולא קוראים בקפה, ולא כל מיני בדולח וכו'. למרות שהם יכולים לדעת מה קרה, אבל לדבר כל מה שאומרים על מה שיקרה, זה כלום. כי יש לנו בחייה חופשית, ויש לנו את האפשרות לקבל מלמעלה. זה כמו הסיפור המפורסם עם הבת של רבי עקיבא, בדיוק. הבת של רבי עקיבא, שהיא נותנת צדקה, שזה הפך מהטבע העולמי. בטבע העולמי אין צדקה. האריה טורף את הכבשה, אבל לא מרחם עליה ומלטף אותה. ונותן לה לעשב לאכול. אין דבר כזה בכל עולם הטבע. זה לא, כולם טורפים אחד מהשני, חוץ מההורים, כן? אבל בטבע זה לטרוף אחד את השני. לתת צדקה זה
מעל. זה מעבר, זה שייך להתחברות שלנו לאינסוף. אדם נותן צדקה, הוא מתחבר לאינסוף. אז האדם צריך להיות במקום הזה שהוא כל הזמן מחובר לאינסוף. מחובר למקום הזה. וכשהבת של רבי עקיבא נותנת צדקה, אז היא באותו רגע שוברת את כל ה... את כל מה שקבעו לה אחוזים וכוכבים. ולמזלה היא לא... היא הייתה יכולה לשמוע להם, ולהתנהל לפיהם, ואז היא התנתקה מהאינסוף. היא נכנסה לתוך הלופ של הסוף. ברור. אז זהו, שמענו סיפורים על הרב, ואני מספר את הסיפורים האלה כי הרב נפטר. אבל הצורת חיים שלו ודרך החיים שלו, היא לא נסתיימה, היא קיימת. והתפקיד שלנו, בחיים שלנו, להמשיך אותה. וזה, תמיד הרב היה חוזר ואומר, זה בידיים שלנו. הוא היה אומר את זה לבבא סאלי. הוא היה אומר, כל אחד יכול להיות כמו בבא סאלי. כל אחד. לא בבא סאלי, כמו בבא סאלי. ואנחנו ממש מרגישים שהנכון לומר את זה גם עליו. כל אחד יכול להיות הרב אליהו. טוב, לא הרב אליהו, כמו הרב אליהו. אבל תהיו אתם. תהיו אתם, כל אחד עם הכוח שלו, כל אחד עם היכולות שלו, כל אחד עם הנשמה שלו, כל אחד עם האור שלו, עם הקדושה שלו. להוציא אותם מן הכוח על הפועל, ולהיות... מחובר לאין סוף, להיות כמעיין המתגבר, וכן הראשון הוא פוסק. וכל הזמן שופע חיים, שופע אור, שופע אמון, שופע אהבה, ושופע נתינה, ושופע ברכה, ושופע חיים. שהשם יברך אתכם, שתהיו ככה. אמן. חזקו ואימצו.